Good morning. What? I'm making a film. Yeah. אחלה זווית צילום, כן? We don't have room for all of this, eh? Okay, so I won't come then. Huh? I won't come then. Oh God. What are you doing up there? Toilet? No, not yet. Still got that. לא, רגע, קח את זה, קח את זה. Bananas are fine. זה עובד? כן. אוקיי. דיוויד, אנחנו רוצים לנסוע עכשיו? אנחנו עכשיו לקנות אוכל לניר, הילד רעב. Well, you should tell me. Oh. יופי של עיצוב. אתה לא מרגיש אותה דרך אגב. אוקיי, בוא נלך. זאת אומרת, לא שלא נפתחה, נסגרה בסוף. נסגרה בהתאם לשעות הפתיחה, לשעות הסגירה שדיברנו. למעשה מבחינתכם לא מפסיקים בריתה, זאת אומרת, מפסיקים והמבוא... וואו, זה טוב. לנו אין תמיכה עדיין. תודה. יש פה מדבקה של פיקסה שאתם יכולים... ראינו ואמרנו, מי זה שם את המדבקה? הנה מדבקה בסרט. קולה. רגע, בוא יותר. תספר לכם שלי? אין פרוספורט עדיין. אין פרוספורט? תחנה הבאה. יואו, אנחנו שמחים לראות אתכם. אני גמר את זה. אוי, מה זה? מי זה? אתה לא מקבל כלום. למה? מי זה בלי הזקן? שם? 70. צ'אטרי. צ'אטרי. הוא נראה כמו בן אדם. וואי, נראה שאני נראה כמו זה. אתה לא יכול להוריד את הכובע. טוב, אני אבוא אחר כך. חבר'ה, תנו לשתות. מים או... מים מרתיחים מים גם, מרתיחים מסכים. לא רוצים? אז לא רוצה לגעת, תאמין לי. יאללה. תגדם! אנחנו חייבים קולה, לא חשבתם, אה? גם אנחנו, בסדר.